מאוד להיות כאן הערב ביבנה. יבנה, תן לי יבנה וחכמיה. אז אנחנו נמצאים ככה כבר ממש פחות משבוע לחג השבועות, וודאי וודאי שכל אחד ואחד מאיתנו רוצה באמת להשיג מהחג הזה, חוץ מלאכול מאכלי חלב, שכאלה, מה זה חג שבועות? מחלבות גד, זה חג שבועות, עושים, מה אתה מכין לחג, זה בלינצ'ס, או מכין רביולי, זה השיח, בסדר? זה אבל רק איזה מנהגון קטן שהוא בסדר. אבל מה העיקר של חג השבועות? אנחנו סופרים 50 יום בשביל לאכול איזה רביולי. ודאי זה אפשר לאכול בבית בשלוש דקות להכין ולאכול. בשביל זה אני לא צריך לספור 50 יום. הרי ספירת העומר, רבותיי, זה ימים שעם ישראל התכונן כל יום בהמתנה מופלאה ליום הגדול, לקבל תורה. בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה, אומר הפסוק. אומרים חז"ל במדרש, תעבדון, אז אתם תגידו תעבדון, תעבדון נון, ביום חמישים, תעבדו את האלוקים על ההר הזה. זאת אומרת שעם ישראל סופר, ממתין ומייחל לרגע, כמו חתן שמייחל לחופה שלו. אבל יש פה שאלה גדולה. בדרך כלל יש טבלת ייאוש. טבלת ייאוש סופרים הפוך. 49, 48, 47, 46, 45, 43, 30, 20, 10, 9, 8, 0. מה זה הספירה הזאת? 1, 2, 3, 4? אתם שמעתם פעם אחד סופר ככה? ככה לא סופרים. אלא רבותיי, יש לזה הרבה תשובות, אבל אחת התשובות זה שעצם הימים עצמם שאנחנו סופרים אותם, חוץ מהציפייה למעמד הר סיני, כל יום יש לו חשיבות בפני עצמה. כי דרך הימים הללו אני קונה את המידות שלי ואת המעמד שלי כדי לקבל תורה. מה זה מידות? אנחנו אומרים, אשר כשאלת את עצמנו על ספירת העומר. מה זה ספירת העומר? מה זה עומר? עומר? מידה. איך אומר הרב מחב"ד? מידה. אז זאת אומרת, אני סופר את העומר, אני מכין מידות. מידה זה כלי לפי המידה שלו. לנו יש מידות. אדם צריך לעבוד על המידות שלו כדי לקבל תורה. כי תורה לא יכולה לשכון באדם שהוא לא טוב. התורה עוזבת מקום גבוה ויורדת למקום נמוך. התורה נמשלה למים. תראו את המים תמיד, אומרים חז"ל, יורדים למקום נמוך. לא נמצאים בגובה, לא תראו מים עולים. המים יורדים. התורה לא תשכון באדם גאוותן. לא תשכון. את דקה אשכון. אל זה עביד. אל זה עביד, אומר הנביא, אני אונחה רוח וחרד על דברי. ענב. מה פירוש המילה ענב? ענב, שורש של המילה ענב, עני. אין לו משלו כלום. הוא לא מרגיש שמגיע לו שום דבר. ורם לבביך ושכחת את השם אלוקיך? אוי ואבוי. כשאדם מרגיש עליונות, זה אדם מסכן. שורש כל המידות הרעות זה הגאווה. והמידה הנכונה ביותר של האדם זו הענבה, שמבין שלא מגיע לו שום דבר. וזו הייתה, רבותיי, העבודה כל 49 יום עד מעמד הר סיני להגיע לשלמות, ותראו איזה יופי. לאן הגיע עם ישראל ביום החמישים? כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. אתם שמעתם פעם אדם גאוותן שיגיד נעשה ונשמע? אין דבר כזה. בואו נדבר, תגיד לי מה, נבדוק, כמו שאנו אומות העולם. אומות העולם אמרו, אדוני, מה כתוב בה? עם ישראל? לא משנה מה כתוב, לא משנה איך כתוב, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. איך אתה יכול לעשות אם לא תשמע? לא, אני אעשה, ואם יהיה לי שאלות אני אשאל אותם אחר כך, אחרי שאני אעשה. אני לא תולה את העשייה בהבנה שלי. מבין, לא מבין. אם אני לא מבין, איך כתוב שמה? כי לא דבר ריק הוא מכם. דרשו חז"ל, כי לא דבר ריק הוא מכם, ואם ריק הוא, מכם הוא ריק. אם יש לך חיסרון בהבנה בתורה, זה לא שהתורה לא בסדר, זה החיסרון במוח שלך, שאתה לא יכול להבין כי המוח שלך קטן. אז עם ישראל הגיעו לתכלית הענווה, אין לי כלום. רבותיי, כשמלמדים תורה, צריכים להבין את ערכה של תורה. פרשת שבוע האחרונה קראנו בפרשת במדבר, שם כתוב במדבר, במדבר של משה, במדבר סיני, באוהל מועד, באחד לחודש שני בשנה שנית, לצד מצוות זין לאמור,
ואז לפקוד, מתחילים לספור. רש"י אומר, מתוך חיבתם של ישראל, מונה אותם כל שעה. מנה אותם בעגל, בצאתם ממצרים, מנה אותם... מה זה כל זה? מה החיבה של הקדוש ברוך הוא? למה אפשר לקרוא חיבה? אתם יודעים למה? אם אני לוקח היום את הדבר הכי אהוב עליי, ואני מסוגל לתת אותו למישהו, אנשים יגידו, בוא נראה, איך הוא נתן את זה? בוא נראה, אם הוא נתן לו את זה, סימן שהוא אוהב אותו מאוד. אהבת עולם אהבתנו, השם אלוקינו, אתם ראיתם ברכה של תורה. זה נקרא ברכות התורה גם כן, כך כותב הירושלמי, שמי שלא כיוון, ככה מביא התוספות בברכות, וכך זה הובא להלכה בשולחן ערוך. מי שלא בירך בבוקר, ברכות התורה, הוא לא זוכר אם בירך או לא בירך, והוא כבר הגיע לאהבת עולם, אז יכוון באהבת עולם יצאת ידי חובה, שזוהי גם ברכת התורה. שימו לב איך מתחילה ברכה שמדברת על תורה. אהבת עולם, גם בשחרית וגם בערבית. אהבת עולם אהבתנו, השם אלוקנו, האשכנזים, אהבה רבה, זה לא משנה. חמלה גדולה ויתרה חמלת עלינו. אוקיי, אוקיי, אוקיי. מה החמלה הגדולה ומה האהבה הגדולה? בעבור שמך הגדול, בעבור אבותינו לשבת חובך, ותלמדמו חוקי חיים, לעשות רצונך בלבב שלם. מה האהבה הגדולה? לקח הקדוש ברוך הוא את התורה, שהייתה חמדה גנוזה לפניו, תתקעת דורות קודם שנברא העולם, ומלאכי שרת בשמיים רוצים אותה, ואומרים לו, תנה אותך על השמיים. משה רבנו עולה למעלה, והם רבים איתו, ורוצים לשרוף אותו באהבה על פיהם. אלמלא שכתוב אומר לו, חוד בכיסא כבודים, והם שורפים אותו. ומשה רבנו מנצח אותם בפרבורים שלהם. רבותיי, התורה יורדת אלינו לעולם הזה. איזה מתנה נכנסה כאן לעולם הזה? וואה. ולצערנו יש אנשים שבשבילם התורה זה איזה מסע, זה איזה כובד. זה איזה משהו ש... אוף, אין לי כוח לזה, זה כבד. כבד? אם יש משהו בעולם, רבותיי, שמרים את האדם למעלה, ותרום ותגביע קרננו למעלה, ארון נושא את נושאיו. מה זה? עוזה, שבא לתפוס את הארון שנפל, אז הוא מת במקום. למה ארון נושא את נושאיו, נושא את עצמו לכל שכן? רבותיי, להבין, מי שלא יודע מה זה ארון עושה את נושאיו, כתוב בספר יהושע, שכשיהושע חצה עם ישראל את הירדן, נכון? הם הגיעו עד הירדן. מה אמר כזה בכל יהושע? איך נעבור אותו ירדן? הירדן, זה היה חודש ניסן שעם ישראל באו לירדן. והירדן בחודש ניסן, כולם יודעים, זה אחרי החורף, הירדן מלא מכל גדותיו, בפוצה עצמיים. איך נעבור אותו ירדן לארץ ישראל? אמר לו הקדוש ברוך הוא ליהושע, תגשים את הכהנים קדימה עם ארון ברית האלוקים, והכהנים ילכו שם, הם יגעו כפות רגלי הכהנים במים, והירדן יחצה לשניים. המים שהיו פה ירדו, ימשיכו לרדת, המים פה יעצרו, והמים רבותיי נעצרו, אבל עדיין המים ממשיכים לזרום, ועולים כפין על גבי כפין. אתם מבינים מה שזה? פה יבש, כי אלה נסעו, ואלה המים עולים ועולים ועולים. יש שם מחלוקת בגמרא, מסכת סוטה, לאיזה גובה הם הגיעו. גבהים של קילומטרים שראו אותם בכל העולם. מה זה? עם ישראל עובר את הירדן. והנה עם ישראל עוברים, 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 והרגליים של הכהנים בפנים. אומר הקדוש ברוך הוא ליהושע, תגיד לכהנים, עם ישראל עבר, שיחזרו אחורה. הם חזרו אחורה, כל הירדן, כל המים שעלו למעלה, חזרו חזרה והירדן זורם. הכהנים חזרו מאחורה, ועם ישראל שם, מה איתנו? היי, הלו, הלו, מה זה? פתחנו לכם דלת, ומה איתנו? תרגעו, לכם יש טיסה. אהרון עלה באוויר, לקח את הכהנים איתו, עלה מעל הירדן, ונחת לצד השני. ועל זה נאמר, אהרון עושה את נושאיו. זה המקום שאהרון עושה את נושאיו. רבותיי, התורה מרימה את האדם. האדם חושב שהוא לוקח את התורה על הכתפיים שלו, לא. התורה לוקחת אותך, את החיים שלך, על הכתפיים שלה. אדם שלומד תורה, רבותיי, זה אדם נינוח. זה אדם שלב. זה אדם שטוב לו. אני מדבר על אחד שלומד תורה ברצינות, שיושב ועמל. אדם שמתפלל בכוונה, שסדר היום שלו סביב התורה. כל החיים שלו זה סביב תורה. רבותיי, האדם הזה זה המאושר שבאדם. אין בעולם הנאה גדולה יותר מאדם שיושב ועוסק בתורה. מבחינתו, כל העולם, הכל טוב. הוא לא יודע, יש כאלה כל היום עם האייפון מסכנים. כל דקה הוא צריך לדעת מה נעשה בעולם. מי מת, מי חי, מי נפל, מי קם, מי נחנק.
כל שנייה הוא מעמיס את המוח שלו בשטויות ובאבנים. כל הזמן הוא מסכן מעמיס את המוח שלו בידיעות שלא שוות ורק עושות לו רע וצער. למה אתה צריך את זה? אדם שיושב ועוסק בתורה לא מעניין אותו כלום, הוא לא מתעסק בכלום. הוא מבין את הערך הגדול של לימוד התורה, הוא מבין את הערך של החיים שלו, שהחיים בעולם הזה הם לא כדי לאכול ולשתות. אם זה היה כדי לאכול ולשתות, רבותיי, בעלי חיים עושים את זה הרבה, הרבה יותר טוב מאיתנו. וואה, איזה חיים יש להם. אוכלים, שותים, יושנים, אין לו בעיות משפחה, הוא לא צריך שיחות של שלום בית. מבחינתו, כל אחד שם היא אשתו. ילדים, הוא אף פעם לא מטפל בהם, הוא לא אמור להביא כסף הביתה, אף פעם לא הוצאים לו הוצאה לפועל, אף פעם לא קיבל הצו הרחקה מהבית. אמא שלו מתה, הוא לא יושב שבעה מצדו שגם אבא שלו ימות. רבותיי, אין לו צרות, לא ראיתי אף פעם כלב יושב עושה ככה. לא ראיתי. מה יהיה עם איראן? מה יהיה עם ערב? לא מעניין אותם מכלום. רבותיי, עליהם נאמר, אין שכל, אין דאגות. אתם יודעים מה זה? אין להם דאגות. ראית פעם כלב מודאג? חתול מודאג? מה אכפת לו? חתול חסר לו איפה לישון. היום עשו עמדות לחתולים, שיהיה להם מה לאכול. הנה, יש אנשים אין להם מה לאכול, הם דואגים לחתולים. פני הדור כפני הכלב. דואגים לחתולים, תדאג לאנשים, אין לאנשים מה לאכול. אנשים לא יודעים לגמור את היום, לא את החודש, הם דואגים לחתולים. תעשה להם עמדות. איזה צדיקים. פשוט לא להאמין, זה רחמיו על כל מעשיו. מה עם בני אדם? עזוב אותם. חתול. חתול יש לו פחי זבל אחרי שבת, אתה יודע איזה סעודה הוא עושה? סעודה ראשונה, שנייה, שלישית, סעודה רביעית, סעודה חמישית, סעודה שמינית. אתם יודעים כמה אוכל יש להם? מה, הקדוש ברוך הוא לא נותן להם את המזון שלהם? תדאג לבני האדם, תדאג. אבל זה מה קורה. אבל רבותיי, להם אין דאגות. אם החתול המגדל את הילדה, שאת הילדים שלה אולי חודש, חודשיים, המחמירה, שלושה חודשים, וביי, צא לך לעולם. מי ראיתם שמתעסק עם ילדיו כמו בני האדם? לא רק עם הילדים. אין עוד בעל חיים, רבותיי, שיש לו ילד שנולד בחוסר אונים כמו בן האדם. אין. אין בעל חיים שנוסע בחוסר אונים כמו האדם. כל בעל חיים אחרי 5 דקות הולך. והילד? אין 5 דקות. חכה אח שלי, חכה. תקנה חיתולים, תקנה טיטולים, תקנה לו מכנסיים, תקנה לו גרביים, תקנה לו חכה. תקנה לו לול, תקנה לו כיסא לרכב, זה כיסא, איך קורא? בושטר, ולא בושטר, ותקנה לו, ותקנה לו, ותקנה לו, וחכה, יש לך לילות, אתה לא תישן. הוא עושה מוואלים, אל תוך הלילה. ואם הוא מוציא שיניים, הוא יוציא לך את המעיים עם השיניים שלו. ואם כואב לו האוזניים, רחת עליך. ועכשיו אתה צריך לריב עם אשתך, מי ינדנד אותו בלילה? עכשיו תורך, לא עכשיו תורך. מה פתאום, מה צריך לקום? אתה צריך לקום. תקום גברת שנאמר, ועצת השם, היא תקום. היא, עד כמה, לא אני. והמלחמות רבותיי, ולך תגדל את הילדים, ואחר כך הוא הולך לגן. אמרתי פעם למישהו שהייתי צעיר, אמרתי לו, ילדים קטנים, שיהיו בריאים איזה בלגן, אני אמר, חכה. ילדים קטנים, צרות קטנות, שהם גודלים, צרות גדלות. חכה. איך אמר למישהו, כשהם קטנים אתה רוצה לאכול אותם, כשהם גודלים אתה מצטער למה לא אכלת אותם שהיו קטנים. חכה. חכה, בגן, בבית ספר, תעשה שם, ילכו, יעשו אספת הורים והזמנת מנהל, והילד שלך שבר והרס, הוא הרביץ, ודחף ועשה. או, ילך תגדל אותו ותעשה לו בר מצווה, הוא רוצה, תקנה לו זה, ואף פעם הוא לא רוצה, ולמה זה, ולמה, מה שאתה לא עושה בשבילו זה לא מספיק לו, ולך תחתן אותו, גם לחתן אותו אני צריך, אתם מבינים? ואחר כך כשנולדים לילדים, אבא תשמור על הילדים, אני נוסע עם אשתי, תגיד לי מה, אני התחתנתי איתך. אתם ראיתם דבר כזה? זה מטורף! תדאג לעצמך, תדאג לאשתך, תדאג לילדים, תדאג לנכדים, תדאג לקלה שלך, ולחתן, תגיד לי, מה אני פה? מה אתם רוצים ממני? ראיתם פעם איזה דוב או דובה שדואגים לילדים שלהם? אין דברים כאלה, רבותיי, אין, אין. אנחנו מטורפים. האדם זה היצור הכי מטורף על האדמות. הוא נולד, הוא בוכה, מה אתה בוכה? הוא אומר, תשמע, תראה איזה עולם על הפנים הגעתי, תראה מה הולך כאן. לאן באתי? אתם, רבותיי, זה מטורף. אנחנו צריכים להבין, רבותיי, שהחיים כאן עלי האדמות בעולם הזה לא שווים. אם אין איתם תורה, אין שום היגיון בדבר הזה. ועל כולם, לא, אתה עובד, עובד. לומד, לומד בבית ספר, הולך לתיכון, הולך לישיבה, לא משנה, מתקדם עם החיים שלך, יאללה, למדת מקצוע, אתה עושה כסף. חזק וברוך עושה כסף. כמה עוד אני ראה, משהו?
זה נשמע כזה מצחיק. פעם הם אומרים, 200,000 דולר, היינו נבעלים. היום 200,000 דולר, אתה לא קונה את הלובי של הבניין להיכנס. היום זה, מדברים איתך כאילו זה גבינה. מדברים איתך כמו גבינה, 5%, 2.6, 3.4. אה? מה זה, 3 מה? 3.4 מיליון. תגיד לי, מה, אני צריך להיות כמו מטושלח לעבוד, אולי אני אשיג די כסף. היה אדם תורף, מאיפה אני אביא את המחירים האלה? אתם יודעים איזה מחירים של סחירויות היום? יחידות דיור, זה יחידה. נפש, רוח ונשמה, חיה יחידה. לך תשיגו את היחידה הזאת. יחידות דיור, מחסנים, פחי זבל, 3,000, 4,000, 5,000. תגיד, אתם השתגעתם? מה הולך כאן? זה הכי מצחיק, אני בבתי אבלים אומר להם את זה, שלא יבוא ולא יהיה. אני אומר להם, חברים, תראו איזה מצחיק. פעם היה סטטיסטיקה, בגיל 25, בן אדם לוקח משכנתה ל-25 שנה, בגיל 50 הוא גמר את המשכנתה. היום הוא בגיל 35 לוקח משכנתה ל-35 שנה. בגיל 70 הוא בא אליך ואומר לך, אחי, תגיד מברוק, מברוק, גמרתי את המשכנתה. גמרת את החיים, יא אבא. כל החיים שלך אתה עובד בשביל כמה בלוקים. תגיד לי, אתה סתום, נראה לך שזה מטרת החיים? ואחר כך מה? כואב לו פה, כואב לו שם. חלה, סחי, מתחיל גיל. אתה שומע חריקות, אין שם, אין שמן, אין כלום. אתה יושב, נתפס לך הרגל, אתה זז, נתפס לך הגב, אתה מזיז את הראש ורדך על צוואר, הכל כבר חורק, תגיד לי, מה נשאר מכל החיים האלה? עבדת, עבדת, קנית, בית, דאגת לילדים, קנית להם בתים, סידרת אותם, מישהו מעריך אותך? אף אחד לא מעריך כלום. הילדים אומרים, עזוב, עזוב, לא הוא נתן יותר. זה אבא זה. תעבוד כל החיים, תן להם. ואחרי שנפטר, ילכו, אחרי שאתה הולך מהעולם, ילכו מכות על הכסף שלך. תגיד לי, אני שואל אותך, זה נראה לך מטרה? אני לא חושב. מי שיתבונן ביחד איתי, יגיד, כבוד הרב, זה אמת לאמיתה. אף אחד לא בא לכאן לא כדי לאכול, לא כדי לעשות כסף, ולא כדי לקנות דירה, כי הדירה הזאת תישאר פה, ועזבו לאחרים חילה. יש מטרה בעולם הזה, הוא שמע, איך קרא לזה הרמח"ל? בספרו מסילת ישרים. האדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, אלא עבור מצבו בעולם הבא. אין מלווין, לא אומר התנא באבות, בשעת הדין לא כסף, לא זהב, לא אבנים טובות ולא מרגליות, כי אם תורה מצוות ומעשים טובים מלבד, שנאמר והלך לפניך צדקך, כבוד אדוני יאספך. רבותיי, אני רוצה לומר לכם איזה דבר, שעל דרך זה אנחנו נבין הרבה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, אין לך עולם שהכל יהיה בדברו. היה פעם גאון אחד, קראו לו רבי חיים קרייזלירט. הוא היה גאון עצום, היה יודע את כל הש"ס כולו בעל פה. מרן הרב עובדיה היה מאוד מאוד אוהב אותו ומעריך אותו, הוא היה גאון גדול, מתמיד עצום וגם ירא שמיים גדול. בעל מידות פלא, היה עושה חסדים, פילי פלאות. הוא סיפר, תקשיבו טוב לשאלה גדולה שהוא שואל. הוא סיפר ככה, הוא אומר, תראו, אני קורא בפרקי אבות. התנא באבות אומר, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום, שנאמר, בנים אתם לאדוני אלוהיכם. אני לא מבין. שנים אני קורא את זה, וכמה שחיפשתי פשט לא מצאתי. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום, הבנתי. מה המשיך? חיבה יתרה נודעת להם. מה זה? מה זה החיבה יתרה? נקראו בנים למקום, אז מה זה חיבה יתרה? אמרת, חביבים ישראל, חזק וברוך, מה זה חיבה יתרה? בנים אתם, מה זה? לא, לא הבנתי. הוא מספר, אומר, הייתי גר באירופה, והשם ענה לי תשובה לשאלה שלי דרך מעשה שקרה איתי, אני עצמי. מה היה? הוא אומר, אני יושב בבית שלי, הייתי באירופה, הייתי רב שם, והימים, ריח של אבק שרפה באוויר. ככה, שהתחילה כבר, ככה, כל המתחיל קצת רע, ריח של אבק, שריפה של כל הבלגן של הגרמנים. אומר אחד, אני יושב בבית, מישהו דופק לי בדלת. מי זה? פתחתי את הדלת, אני רואה את השכן שלי. יהודי ישיש, מבוגר מאוד. כבוד הרב, אני יכול בבקשה שהרב יעזור לי במשהו, אני צריך עזרה מהרב. בשמחה רבה, כנס, שב. עשיתי לו קושטה, כן ירב יהודי. כבוד הרב. אני מבקש ממך בקשה, הרב לא יסרב לי. אמר לו, שמחה, מה שאני יכול לעזור, מה? אמר לו, הרב, יש לי איזה, הוא לבד כבר בעולם, כל המשפחה נעלמה. נשאר לו בן אחד שהוא כבר לא ראה אותו יותר מ-25 שנה. הוא לא יודע מה נעלה בגורלו. ויש לו עכשיו פה
חשבונות בבנקים בשוויץ, שזה הכסף שלו, מה יעשה איתו? כשהרי מרב יפגוש את הבן הזה, שייתן לו את זה. אמר לו בשמחה רבה. אני אשמור את זה, אם אני אפגוש אותו, אני אתן לו. הרב יחביא את זה אצלו בבית באיזה פינה, באיזה מקום שמור, והיהודי הלך, באמת אחרי כמה זמן הוא נפטר, והרב כבר שכח מזה, שנה, שנתיים, שלוש, עשר, חמש עשרה, עשרים. 25 שנה, רבותיי, עברו במקרה הזה. 25 שנה. יום אחד הרב אומר, אני עולה לרכבת, נוסע, שעה, שעה וחצי, שעתיים, שעתיים וחצי אני בנסיעה, אחד התחנות, נפתח את הדלת, עולה איזה יהודי, אני מרוד, אני ואביון. בגדים שלו קרועים, בלויים, מאויים, נראה נורא והיום, השיער שלו שומני, רואים שהוא לא התקלח הרבה זמן, איזה תרמיל קרוע עם כל מיני שמטס בפנים. ואיפה הוא בא לשבת? בדיוק ליד הרב. יושב ליד הרב, ופתאום הוא עושה ככה, איי, איי, סלח לי, תגיד לי, אתה רב? הוא אומר לו, כן. תגיד לי, עד מתי? אמר לו, עד מתי מה? אמר לו, אתה לא רואה? אמר לו, כבוד הרב, כבר שנים על גבי שנים שהוא ברחובות. לפעמים 3, 4, ו5 ימים שלא בא אוכל לפיו. ישן בחצרות של בתים עד שמגרשים אותו, בגינות עד שבאים הפקחים זורקים אותו, לפעמים על ספסלים באים אנשים מעיפים אותו, אין לו שינה רציפה, בקור, בחום, בלילה, מקלחת, מן דחר שמי, איפה? איפה? בגדים? בקיצור, כבוד הרב, חיים של סבל, עוני ומחסור, עובר מפה לשם, משם, כמו כדור. עד מתי? כל כך שנים, הרב! הרב אומר לו, תשמע רבי יהודי, מי יודע חשבונות שמיים, שתבח שמולעד, כל מן דוד רחמנה לטב אביד, ותדע לך, תשועת השם כערף עין, ברגע אחד זה יכול להתהפך, מי יודע? אומר, כן, את זה אני שומע שנים, אבל הרב, מתי? מתי אני אוכל לשבת, לישון במיטה כמו בן אדם, להתקלח, לישון, לאכול ארוחה חמה, להיות... הרב! הרב אומר לו, השם יתברך יעזור, תשועת השם כערף עין. שואת השם כערף עין, ועזרת השם יתברך, אני יודע שזה קשה, ואני יודע שמה שאני אומר לך, שמעת אותה הרבה פעמים, אבל זה מה שיש לנו בתור יהודים מאמינים, אדוני, תאמין באמונה שלמה בבורא יתברך. השם יתברך יעזור, לך תדע, אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים, גלגולים קודמים, מה עברת? זה במקום דברים קשים אחרים. הרב מסתכל עליו ואומר לו, תגיד לי, מה שמך? הוא אומר לו את השם שלו, ושם משפחתך, הוא אומר לו את שם המשפחה. רגע. איך השם של אבא שלך? אמר לו, למה? תגיד לי. אמר לו את השם של אבא שלו. העיניים של הרב מתגלגלות. איפה היית גר? איפה אבא שלך היה גר? יש לך פה תעודת זהות? תגיד לי, מה אתה? מה אינטרפול? מה יש לך? מה אתה רוצה? תעודת זהות, קח. אמר לו, אדוני, בוא איתי, בוא. בוא! אנחנו נרד בתחנה הבאה. בוא נרד. יאה, אתה רעב? אני רעב. אני, אביבי, הבטן נדבקה לגב. אין, לא אכלתי, לא יודע מה זה אוכל. בוא, מכניס לך מסעדה הכי יוקרתית. אומר לו, תבקש מה שאתה רוצה. אל תדאג, תאכל. הבן האדם אוכל, בקש בשר כזה, בשר כזה, עוף כזה, שתייה כזאת, יין כזה. אכל, סבע ודשא. אמר לי, הרב, בוא. לוקח אותו לספר, אמר לו, אדוני, סדר לו את הראש. הוא מספר אותו, ויגלח, יופי. קח אותו לבית מרחץ, כנס תקלח, אדוני, מים חמים, ג'קוזי, סאונה, מה שאתה רוצה, כנס. נכנס, לקח אותו חנות חליפות, הביא לו חליפה חדשה, לא תכיר אותו, נראה כמו עורך דין. שפח, כמו נעד. אדם אחד, שתה, הסתפר, התקלח, חליפה חדשה. אי אפשר להאמין שזה הוא. אמר לו, תשמע, לפני זה היית נראה בן 60, 70, אתה עכשיו נראה בן 30. הרב, מה כל זה? בוא איתי! לוקח אותו אליו הביתה. אמר לו, אל תדאג, כל מה שעשיתי זה מהכסף שלך. אמר לו, אין לי כסף, כבוד הרב, מה, אתה מפיל אותי? בוא, בוא. קח את זה. אבא שלך דפק לי בדלת. אבא שלך נתן לי את זה, זה שלך, זה בנקים בשוויץ. אתם יודעים כמה כסף היה לו בבנקים בשוויץ? 250 מיליון דולר. אפשר לעשות עם זה שבת. 250 מיליון דולר.
הוא הלך לבנק, חזר לרב, אמר לו, הרב, אני עשיר. כך, כבוד הרב, כסף ששילמת עליי, ועם תוספת ככה, כבוד הישיבה, הרב, כך. תודה רבה לך. אתה הצלת את חיי, הוא אומר, זה לא אני, תראה מה זה דרכי השגחה. תראה איך אני נוסע בדיוק ברכב, בדיוק אתה עולה, בדיוק. איזה סיכוי יש אחד לבין שאני אפגוש אותך? אומר הרב, עכשיו הבנתי את המשנה באבות. שאלתי את התלמידים שלי, אומר הרב קרייזביר, תלה בשלום, תגידו לי, האם באותם 25 שנה שהילד הזה הסתובב בעולם עם תיק מעורב, עם בגדים קרועים, הוא היה עשיר או אני? הוא לא עשיר! היה לו 250 מיליון דולר! אמר להם הרב, תעוד. הוא היה עני. אתם יודעים למה? מי שיש לו 250 מיליון דולר וגם 500 מיליארד דולר והוא לא יודע שיש לו, הוא עני. אתם יודעים מתי הוא מתחיל להיות עשיר? כשהוא ידע שזה יש לו את זה. מתי שאתה יודע שיש לך חצי מיליון דולר או 500 מיליון דולר וזה לא משנה המספר, אז אתה עשיר. אבל אם יש לך ואתה לא יודע ואתה חי כמו עני, אז אתה עני, אתה לא עשיר. אדם הלך ברחוב עכשיו ושם מצא יעלום ששווה 50 מיליון דולר. והוא לא יודע שזה יעלום, הוא חושב שזה זכוכית. יש לו יעלום או אין לו יעלום? אין לו, הוא יחליף אותו בעד נזיד עדשים, כי הוא יודע מה הערך שלו. אומר הרב, עכשיו הבנתי מה כתוב בפרקי אבות. אתה יודע מתי חביבים ישראל? בזמן שחיבה יתרה נודעת להם, שאתה יודע מה יש לך ביד. שיהודי יודע מה זה הנשמה הגדולה שהוא קיבל תחת כיסא הכבוד. שיהודי יודע מה זה, יהודי יודע מה זה בורא עולם. מה זה קשר עם בורא עולם, מה זה כוח של תפילה, מה זה כוח של לימוד תורה. מה זה כוח של שמירת שבת? מה זה כוח של שמירת טהרת משפחה? מה זה מעלה של גידול ילדים בתלמוד תורה? הופה! שאתה יודע מה זה, אז אתה שווה. אבל יש יהודים שמסתובבים בעולם, הוא יודע שיהודי, אבל לא יודע מה זה אומר. יהודי, יש אחד אינדיאני, יש צ'רקסי, ויש יהודי. לא, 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 לא. 60 הם המלאכות, ו-80 פילגשים, ועל עמות הן מספר אחת היא יולדתית המתי, אחת היא לאימה בריי, היא יולדתה. יש הרבה גויים, אבל לעולם ישראל נאמר, ומי חמך כי ישראל? גוי אחד בארץ. מה זה גוי אחד? גוי זה עם. עם אחד? תראה כמה אומות. שווה גירוש. העם היחידי, שהוא מחובר למי שאמר והיה העולם, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, אומרים חז"ל בראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית נברא העולם. אתה שמעת את זה בן אדם. בשביל היהודים נברא כל העולם כולו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת מה מעלתו, מה מעלת אבותיו, מה מעלת התורה, מה מעלת המצוות, מה מעלת הנשמה שלך, מה מעלת הקשר הזה. ישראל, אורייתא, וקודש הבריך הוא חד הוא. הכל זה שרשרת אחת אומר הזוהר, לא ניתן להפרדה. שאני אדע את זה, וואו. אז אני אדע מה זה מתן תורה. אני אדע למה לחשוף. אני אדע במה לשמוח במתן תורה. אני יודע, בואי נה, תורה זה דבר עצום. השמיים החדשים והארץ החדשה אשר אני עושה, אומר הקדוש ברוך הוא. מה זה? כל מילה של תורה אתה בורא עולמות. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. מה כתוב שמה? ויאמר אלוהים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו וירדו בדגת עינינו ועוף השמיים. מה זה בצלמנו כדמותנו? יש ספר שנקרא ספר נפש החיים. נפש החיים זה השם שלו זה רבי... תלמידו של הגאון מווילנה, רבי חיים מוולוז'ין עליו השלום, התלמיד הגדול של הגר"א, שיש לו ספר נפש החיים, ובמילים האלה הוא מדבר. מה זה שכתוב בפסוק, בצלם אלוקים ברא את האדם, נעשה אדם בצלם אלוקים, מה? חס ושלום, יש לקדוש ברוך הוא גוף ודמות הגוף, מה זה בצלם אלוקים ברא את האדם? מה זה? נעשה אדם בצלמנו, מה זאת אומרת? אומר הרב, שים לב, לא כתוב בצלם השם, כתוב בצלם אלוקים. מה זה אלוקים? אלוקים זה תקיף ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם. אומר, צלם אלוקים זה דומה לאלוקים. לא בגוף, הוא לא גוף ולא דמות הגוף. אומר, תראה, דוד המלך אומר בתהילים, דמיתי לפעת מדבר, הייתי כקוץ חורבות והיה כציפור בודד על גג. תגידו לי, דוד המלך, היה דומה לקעת מדבר, אז נהיה לו מקור? הוא נהיה עם כנפיים, הוא נהיה עוף? לא. אני דומה לעוף הזה, כמו שהוא נודד, גם אני נודד. הוא אומר, הצלם אלוקים של האדם זה צלם אלוקים, לא צלם השם, שאתה דומה לקדוש ברוך הוא בזה לברור ולאחרים. המעשים של האדם שנראים קטנים עושה פעולות של תורה, יראת שמיים, תפילה, ברכות, כל הדברים הללו, אתה בורא עולמות.
חס ושלום, להפך שאדם עושה חס ושלום דברים שלא צריך שעשו, הוא מחריב עולמות. בזה הוא דומה לקדוש ברוך הוא. שברוך הוא יכול לברוא ויכול להחריב, ואתה אותו דבר. ותשמעו מה הוא אומר, רבותיי. תשמעו מה הוא אומר, חיים ולוז'ין בנפש החיים. אומר הרב, תדע לך, תראה. כי חלק אדוני עמו יעקב חבל נחלתו. אדם אומר, תראה, בוא נעמיד פה למעלה. אני יכול להיות שאני יכול להשפיע עכשיו למעלה בגלל הבר אומר. אני יכול? אומר חבל נחלתו. תיקח חבל, הוא קשור בבניין למעלה מהקומות. אני מלמטה יכול להזיז את החבל למעלה? כן. אם אני אקח את החבל פה, אני אעשה ככה למעלה, גם יזוז? כן. אתה קשור למעלה. היום לא צריך יותר מדי. היום אפשר להבין את זה פשוט. אדם שהוא אנלפבית, אני יודע מה גר בה, אני לא יודע מה, הוא היה אחד משנת אנו בנו, שהוא לא יודע איך נראית העיר, והוא היה גר בכפרים, והוא ייכנס לעיר, והוא לא ראה אף פעם חשמל. ואני אבוא, אני אומר לו, תשמע, אדוני, אתה רואה? אתה בעניין הזה 100 קומות. אני יכול מפה להדליק את האור בקומה 100. אתה משוגע, אתה מה זה? איך עשית את זה? כפת. אנשים אומרים, מה אני יכול להחריב? מה עשיתי? הדלקתי אור בשבת. זה הסתכלות קטנונית. היום כפתור אחד בן אדם לחץ, הוא לא יודע מה זה. זה כפתור של אטום. הלו, הורדת את רוסיה. מה? עסק עם השטויות שלך, נו, מה זה? זה, כן, זה. כפתור. כפתורים הבאים מארץ כפתור. תגיעה, טוב. עוד אחד לחצת, הורדת גם את ארצות הברית. הוא בא מנגן, חושב שזה אורגן. חרבת את העולם. תגידי, אתה חושב שזה בדיחה? זה נראה לך מעשים קטנים, אבל קטון וגדול שם הוא. אם אדם היה יודע, אתם יודעים מה כתוב? כתוב שכל מה שנעשה למעלה בשמיים, נעשה על ידי המעשים של האדם. כל מה שנעשה שם למעלה, הכל. עולמות נבנים ונחרבים, הכל. אומר הרבי, רבי חיים מוולוז'ין, הוא אומר, תראה, כשיהודי הוא חושב מחשבת מצווה, הוא בונה עולמות. אומר, חס ושלום, חושב מחשבת עבירה, הוא יותר גרוע מנבוכדנצר וטיטוס שהחריבו את בית המקדש. אתם שומעים מה שזה? למה? הוא אומר, הם, נבוכדנצר וטיטוס, אין להם, הם גויים, אין להם כוח בעולמות העליונים. דמה למעלה, ממך, עין רב אוזן שומעת, אבל יש דרשה. דמה למעלה, ממך. תדע, כל מה שנעשה למעלה זה ממך. אתה מזיז את הכל. אתה המנוע. אתה מזיז את העולמות. לבנות ולנטוץ, להעביד ולהרוס, הכל זה אתה. אתה בך זה מתחיל, ובך זה מסתיים. נבוכדנצר וטיטוס זה גוי. זה נפש בהמית. אין לו כוח בכלל בעולמות עליונים. מי שמשפיע למעלה זה רק אתה. שהם יחריבו את בית המקדש, אין להם כוח להחריב למעלה. הם לא יכולים. אין להם את הכוח הזה. הוא אומר בשביל זה דוד המלך מתפלל ומבקש מהקדוש ברוך הוא. יוודע כי מביא למעלה מסווה חץ קרדומות. הלוואי שיחשב להם. אבל הם לא יכולים. אבל אנחנו בני האדם. איזה כוח יש לנו רבותיי בכל מצווה שאנחנו עושים. אם זה בן אדם למקום ואם זה בן אדם לחברו. כל מעשה שאתה עושה. כשאתה תבין מה גדלו ורמו המעשים שלך, אז אתה כבר תראה אחרת. אז אתה כבר תשמח בלימוד התורה. ונשמח ונעלוז בדברי תלמוד תורתך. ומצוותך וחוקותיך לעולם ועד. למה? כי הם חיים, ברוך ימינו. אני מצליח להבין שזה החיים שלי. שאדם מרגיש את הטעם של התורה, פילי פלאות. שאדם יודע מה זה בנים שעוסקים בתורה, אין בעולם, רבותיי, נחת יותר גדול לבן אדם שרואה את הבנים שעוסקים בתורה. אין דברים כאלה. אין בעולם דבר יותר גדול. אתה רואה את הבן שלך בדרך הישרה, במסלול הנכון. אתם יודעים מה כותב רב סעדיה גאון? הוא כותב שבתוך קריאת שמע יש את כל התורה, את כל עשרת הדיברות. ככה. נכון? יש. אז הוא שואל, איפה יש לא תרצח בעשרת הדיברות? הוא אומר, יש לא תרצח. ואיפה זה? ושיננתם לבניך. שמי שלא מנבד בנו תורה, כאילו הרגו. ככה הוא אומר. ושיננתם לשון שנון, חץ, כמו חרב. אתה לא מלמד את הבן שלך תורה? מה הוא יעשה? מה עושים היום ברחובות? ספרו נא לי ידידיי. אני מתעסק כבר 30 שנה עם נוער. 30 שנה רבותיי, אני יושב איתם לשיחות נפש. אני אומר לכם רבותיי, ילדים היום בגיל 14, 15, 16, 17, 18, 19, אתה שומע מהם צרות
אם אתה שומע רק את הצרות שלהם, אתה לא מסתכל על הפנים, אתה אומר, זה בן 300. ואתה מספיק לעשות כל כך הרבה בלגן. הוא בן 300 לפחות. בן כמה אתה? 18? ואתה הספיק לעשות כל כך הרבה בלגן. יש לו תיקים במשטרה, אל תשאל מה אין לו, צרות צרורות, אתה לא מבין. רבותיי, אין היום מה לעשות בחוץ. אתם יודעים כמה ילדים ממורמרים, כמה בעיות עם... תגידו לי, יושבים פה בין פורת עשרה אנשים מבוגרים, מישהו זוכר לפני 30-40 שנה את כל הסיפורים האלה של אנשים שצריכים טיפול, לקחת אותם לפסיכיאטר, לשיחות, כל מיני, אני יודע מה, אבחון. אתם יודעים כמה ילדים הולכים היום לאבחון? מישהו זוכר רטלין בכיתה שלו? היו את כל הדברים האלה. מה קרה היום? דווקא עם כל הקדמה, ויש לנו מחשבים, ויש לנו מיקרוגל, ויש לנו מייבשי כביסה. אתם יודעים, אני זוכר שאמא שלי עוד הייתה מחבשת את החיתולים על הפרימוס. איך היו פעם עושים כביסה? מי היה טיטולים? מי ידע מה זה מגבונים לחים? מי ידע... איזה עולם היה, עולם אחר? גלינג, גלינג, הוא היה בא מוכר לך נפט למטה. הוא היה בא מביא לך חלבן, מביא לך חלב הביתה. איזה עולם היה? הכל היה פשוט. אבל זה שלווה הייתה. היום יש הכל, אבל אין כלום. רבותיי, מבחינה פנימית, אנשים ריקים. אין להם מילוי. ריק, ריק, ריק. צועקים הצילו. רבותיי, בני נוער צועקים הצילו. יש לי, אחד בא אליי במילה, אמר לי במילה כזאת. כבוד הרב, אמרתי, לא איך אתה מרגיש? הגיע לה לשיעור, אמר לי, הרב, וואו, מה עשית לי? זה דבר קרה. מה, נהנית? אמר לי, עד השמיים, אתה לא מבין מה עשית לי. אמרתי לו, תגיד לי, ואיך אתה מרגיש סתם ככה ברחוב? אמר לי, כבוד הרב, אני מרגיש פול גז בניוטרל. פול גז בניוטרל. כבוד הרב, אני אגדיר לך ככה. יש לי הכל ואין לי כלום. אמרתי לו, בוא נגיד לך, אני אגדיר לך אותנו. בצל בני תורה יכול להיות אין לו כלום ויש לו הכל. אתה יכול לבוא לבית של גדול תורה, יכולת לבוא לבית של הרב שטיינמן עליו השלום, ואפילו כיסא נורמלי לא היה לו, זה היה כיסא שהוא בנה אותו מארגזים, והוא לא הסכים לקבל כיסא אחר, זה היה בלי משענת. למה בלי משענת? שהוא לא רצה להישען בלימוד, שהוא לא ירדם. אז הוא ישב בלי משענת כל החיים שלו. בן אדם נפטר בגיל 102. אתם מבינים על מה אני מדבר? בית הכי פשוט בעולם, לא הסכים שיצבעו לו את הבית. לא הסכים להחליף שלט על הדלת. אותו בית, אותו מקולף, אותו דבר. בכלל לא דיבר אליו. הוא אמר, זה צעצועים לילדים קטנים. מה אני צריך את השטויות האלה? תראו גדולי תורה, מלא גדול, חיו בעוני, בכלום, בלא. הם היו הכי עשירים בעולם. אנשים הכי מחייכים, אנשים שנותנים עצות לכולם, חיים בשיא הפשטות, אוכל שלהם זה כל יום אותו אוכל. אתם יודעים מה אוכלים בשבת? אנחנו רגילים, כן, השבת של ספרדים, 200 סלטים, 300 סוגי דגים, 300 סוגי בשר. אתם רוצים שאני אספר לכם? חמי, עליו השלום, היה אחד מגדולי הדור. הרב בנימין יהושע זילבר, עליו השלום, בעל מחבר ספר רז נידבר. שיקיר, הוא היה אחד מגדולי הדור, הוא היה תלמיד של החזון איש. מי שהיה רוצה לקבל ברכה מהחזון איש, היה אומר להם, אז אל תבואו אליי. תלכו אצל בנימין. בנימין יצא לי, ככה קראו לו במרואי. זה האוכל, הייתי על השולחן שלו 7 שנים. אתם רוצים לשמוע מה אוכלים בשבת? אני אסביר לכם מה אוכלים אשכנזים. מה אוכלים כל גדולי דור, זה האוכל שלהם. זה מסודר, ככה. אתה בא בליל שבת, עושים קידוש, שני חלות, עושים המוציא, אתה מקבל קציצת דג גפילטע פיש, שעל זה גזר כזה קטן כמו הכיפה של בנט, יושב למעלה, והיא מחזרת. זה אתה אוכל, זה מנה ראשונה. מנה שנייה, מביאים לך מרק, מרק עוף בשקדי מרק. זה מנה שנייה. מנה שלישית, רק בקובס, בלי תבלינים, בלי כלום, היה בתוך המרק. עוף, קציצת בשר, יופי, זה מנה שלישית. מנה רביעית, רוקסחים קופסת שימורים, חצייה, פרשקים, שמים לך, להשתבח שמו לעד, להתראות חמודי. כל שבת, אותו דבר. כל חג, אותו דבר. שום דבר לא משתנה. והרב עליו השלום לא היה אוכל ברקב השבוע, אוכל, רק מה שנשאר משם. הוא היה צריך ללכת ככה. דיברס לי, אין לי כוח. יום אחד הוא בא אליי הביתה, שכנעתי אותו שיבוא אליי, הייתי גר מאחוריו. שכנעתי שיגיע. אשתי אמרה, טוב, הלכה הזמינה פיצה. אמרה לה, מה זה? אומרת לו, פיצה. מה זה פיצה? זאת אומרת, מה זה? הוא אומר לה, אני לא אוכל דבורים חדושים. אני לא אוכל דברים חדשים. תביאו לי רק כוס תה ואני אלך. הוא שתה תה והלך. הוא לא הבין מה אנחנו רוצים ממנו. תגיד, מה אתה מביא לי? ככה היה גם רב קניאבסקי. זה היה האוכל שלו כל השבוע, אותו דבר. ככה רב, שום דבר.
אנשים האלה, רבותיי, מה שמילא אותם זה לא הדברים החיצוניים הללו. אני רוצה לומר לכם איזה דבר, ותראו כמה זה נותן לנו תמונה אמיתית. תמונה אמיתית. התנא באבות, אני שואל אתכם שאלה. אם אני רוצה היום לשווק מוצר, מה אני צריך לעשות? מי שרוצה להיות משווק טוב, צריך לתת לך את כל הסיבות שתרצה לקחת לרכוש את המוצר הזה, נכון? פעם, מי שזוכר, כשאני הייתי ילד, היו נעלי המגפר. נעלי המגפר, נעלי המפגר. המגפר. רבותי, הבן אדם, לא הלך, לא סגר את המפעל. מי קנה ממנו את המפעל? מישהו קנה את המפעל. איך הוא קרא לנעליים האלה? מגה. זוכרים את מגה ג'יל רוטי? האיש שנולד עם הנעל ביד? אתם זוכרים את הפרסומות? מי במדינה לא קנה מגה? כולם. איך זה יכול להיות? המוצר היה חולה, עשו לו שינוי שם, והוא נהיה בריא. אתם הבנתם? צריך לדעת לשווק. בא התנא באבות ואני מתפלא עליו. שימו לב איך התנא באבות רוצה לשווק תורה. אתם יודעים, לשווק תורה זה לא דבר פשוט. זה עמל, זה הגיעה. שימו לב מה התנא באבות אומר. אומר התנא באבות, איי, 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 רבותיי, תשמעו איך הוא רוצה לשווק לי תורה. אומר התנא באבות, תראה, פת במלח תאכל, ומים במשורה תשתה, ועל הארץ תשן, וחיי צער תחיה, ובתורה אתה עמל, אם אתה עושה כן, אשר חווה טוב לך, אשר חווה העולם הזה, טוב לך לעולם הבא. אני מצייר לכם עכשיו ציור. משל, תראו, בחור אחד הגיע מג'ימייקה, חילוני, לא קשור בכלל לדת, רסטות עד פה, נכנס, דופק בדלת, הגיע לישיבה, דופק בדלת של המשרד, של הרב ראש הישיבה. שלום עליך, כבוד, ברוך הבא. הרב, אני יכול להתקבל לישיבה? בשמחה, אנחנו פה בשבילך, שב. ספר לי על עצמך. אבל הרב, אני אספר לך על עצמך, הייתי בעולם. הייתי שם קצת בג'מייקה, הסתובבתי בעולם, הייתי בבתי חב"ד, שמעתי כמה הרצאות, כבוד הרב, זהו. גמרנו, אני רוצה תורה. חזק וברוך, זה המקום. כבוד הרב, נחילה שאני חוצפן, אבל אתה יודע, אני עדיין בחיתולים, ואני צריך לדעת גם קצת פרטים על הישיבה. בבקשה, תשאל. אתה יודע, הרב, אז לא יכעס עליי, אבל מה שאני שואל דברים כאלה. לא, חס ושלום. כבוד הרב, יש אוכל טוב בישיבה, מה אוכלים פה? אומר לו, פת במלח. וואו, איך הם מלח? אין גבינה, אין ביצים. פת במלח. קצת בשר, פת במלח. אוקיי. טוב, לפחות אם נפלנו באוכל, מה שותים? אומר לו, מים במשורה. לא רק מים, מודדים לך את זה עם הפסים של הבקבוק של התינוק, 50-60, זהו. טוב, מים במשורה, מים במשורה. פת במלח תוכן, מים במשורה תשתה. טוב, הרב, לפחות בלילה יושבים טוב, איפה החדר השינה? אבל לא יכול להסתכל פה, זה חדר השינה, לארץ תשן. יאו, על הדין, איזה. אבל לארץ תשן. כבוד הרב, איך החיים פה בישיבה? חיים טובים? אמרו לו, חיי צער תחיה. ואיך לומדים? אחרי שלא אוכלים טוב, לא שותים טוב, לא יושנים טוב, איך לומדים? הוא אומר לו, בתורה אתה עמל! כבוד הרב, don't call me, I call you, bye bye. הוא יצא מהישיבה, אפילו מהרחוב הזה הוא לא יעבור יותר. איך אתה נביא עבוד ככה? ככה אתה מוכר את תורה, תגיד לי, פת במלח, מים במשורה, לארץ, תגיד לי, קצת. את יודעים מה, אם אני הייתי רוצה לכתוב את המשנה הזאת, הייתי משדרג אותה, הייתי מביא מלא אנשים. נראה לי אפילו לפיד היה בא לישיבה. הייתי כותב ככה. כך היא דרכה של תורה. לפה עם שוארמה. אני יודע מה, שתי קנטריקות, וכל סוגי המשחקים שלך. עם כל התוספות, אני יודע מה, עם חומוס וטחינה, ומה שאתה רוצה, סלטים חופשי, צ'יפס חופשי, חופשי, חופשי. קוקה קולה, קינלי, ספרייט, רדבולים, תשתה. על מזרוני סיליפוס פרופדי ופרדייס והמנח תישן, וחיי סבבי, בבי, בבי, תחיה. ובתורה אתה מקייף, אם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך בעולם הבא. אני אומר לכם, רבותיי, הישיבה הייתה מפוצצת תוך 5 דקות. מה אתה כותב במשנה? תגיד לי, אתה רציני. זה לא רציני מה שאתה כותב, אף אחד לא יבוא. רבותיי, התנא באבות רוצה ללמד אותנו יסוד. כל בני העולם הזה נכים. מה? נכים. מה פירוש? ילד אחד הולך עם אבא שלו, פארק גדול, ענק. מסתובבים בפארק, יודעים, קילומטרים, מסתובב לו הרגליים.
פתאום הוא קולט שמישהו עוקף אותם. מי זה? מישהו כיסא גלגלים? חשמלים, ג'ושטי. הילד הזה אומר לו, אבא תראה איזה כיף לו! אבא תביא לי כזה! אבא, מה אינסטינקט? שתוק! חס ושלום, טיפש! מה לא טוב? תראה איזה כיף לו! איזה כיף לו טיפש, אין לו רגליים, טיפש זה נכה! הוא נכה, הוא צריך את זה. אתם יודעים, בחורים צריכים להביא מכוניות, מכוניות, ראית איזה אוטו? אתם יודעים מתי הם מסתובבים ואומרים, שתוק שתוק, שלא נדע. אוטו יקר מאוד ופתאום תורה למעלה עגלה של נכים. מה קרה? מי רוצה להיות נכה שיביאו לו אוטו הכי טוב בעולם? יש מחיר לרגליים שלך? אבא אומר לו, טיפש, הוא נכה, אין לו רגליים, חש רגליים, תודה לקדוש ברוך הוא שחולכת עליהם. רבותיי, נכה צריך אביזרים, כדי ללכת, כדי לנוע, כדי, אני יודע מה, כל פעולה שלו היא צריכה איזה אביזר מסוים, בר מינן. אומר התנא ואבות, תדע לך, בני העולם הם נכים. כדי ליהנות הם צריכים בשר, הם צריכים שתייה, הם צריכים מיטות טובות, הם צריכים טיולים, הם צריכים ריגושים, הם צריכים לקפוץ מבנג'י, לקפוץ מהמטוס, ולעוף מהחלל, והם צריכים כל מיני ריגושים, כי רק להם. זה כל מיני אביזרים לנכים. הוא אומר, תדע לך, אצלנו בתורה אין נכות. אתה לא צריך לא אוכל, לא שתייה, לא איפה לישון, זה לא יעניין אותך בכלל. אומר התנא באבות, תראה אדוני, אם אתה תיכנס לתורה אתה תבין, גם אם תאכל פת במלח, גם אם תשתה מים במסורה, גם אם אתה תשן על הרצפה, וגם אם החיים שלך לכאורה חיי צער כמו של הרב שטיינמן, של הרב זילבר עליו השלום, של הרב שח, של הרב קנייבסקי עליהם השלום, כל הגדולים, אתה לא תבין כאילו, חסר לי משהו. אדוני, אני לא יודע מה אתה רוצה, אני הכי מאושר עלי אדמות. המסכנים זה אותם אנשים שעסוקים כל היום בשביל ממון שלהם. יש לו מנה, רוצה 200, יש לו 200, רוצה 400, 400 רוצה 800, 800 רוצה 1600, 1600 3200. בקיצור, את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, מי יותר עשיר? מי שיש לו 1000 או מי שיש לו 2000? כל אחד יגיד לי 2000. מי שיש לו 1000, כמה חסר לו להיות עשיר? 1000. מי שיש לו 2000, כמה חסר לו? 2000. מי יותר עשיר? עכשיו תגידו לי, איזה מסכן ביל גייטס, כמה הוא עני? כמה עני, זה איך קוראים לו, אני יודע מה, שעשה את טסלה? כמה הוא עני? אתה יודע כמה חסר לו? הוא קודם חושב איך להכפיל את המספרים. בוא'נה, אתה תחיה 100 מיליון דורות, הכסף שלך לא ייגמר. מישהו אמר לי, הרב, עשו חשבון. אם מתקופת הפירמידות, עד היום, היו לוקחים, שנותנים לבן אדם כל יום $10,000, עד היום, זה לא מגיע לחצי מהסכום שיש לו לבחור שיטה. תעשה עם כל זה. אבל אדם רץ, רץ על מספרים, אל תלך. אתה תיקח איתך משהו. ביום הדין אפשר לקחת משהו, רבותיי, העולם הזה, מי שזוכה, כאן, עולמך תראה בחייך, כאן הוא מרגיש את העולם הבא. בלימוד התורה, בקיום המצוות, בעצם שמירת השבת של העולם הבא. שבת היא מעין עולם הבא, מתנה טובה שלי עובדת כנזה ושבת שמה. אומר התנא באבות, חבר שלי, תקשיב לי טוב. בעולם הזה צריך אביזרים כדי ליהנות. אתם יודעים, רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. יום כיפור. יש לך יום יותר קשה מזה? תגידו את האמת. יום כיפור. מה? לא אוכלים, לא שותים, 5 עינויים, אסור להתקלח. כל היום בבית הכנסת מתפללים. כאלה באים בנץ, חוזרים בלילה. בא בן אדם, שואל את החבר שלו, איך היה כיפור, אחי? מה צריך לענות לו? חיי הכיפור, סבל, צער ומחור, בחיי הכיפור, חיכיתי שיגמר. תשמע, אנשים, בחיי הכיפור, אלא אח שלי, אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. אולי, אתה יודע את זה? אתה לא מבין, אני הייתי בעננים. אתה לא אכלת, מי צריך לאכול? אבל לא שתית. תראו לי בעולם, רבותיי, בעולם הזה, מקום אחד, שיש שם הנאה, בלי אכילה, בלי שתייה, בלי כלום, אחד מארגן טיול. אתה יודע שמארגן טיול צריך להביא שם סוללה של דברים שאנשים ירצו לבוא. רבותיי, אני מארגן טיול, יש טיול גדול, יהיה אטרקציות, יהיה מלון 5 כוכבים, כי יש לי גם בירח נוריד לכם. אנשים באים, תארו לעצמכם שהוא יכתוב בטיול, לא יהיה זה ולא יהיה זה, לא יהיה כלום. אנחנו הולכים למלון שאין שם אפילו כוכב אחד, ואני יודע, תביא סנדוויץ' מהבית. מי יבוא לטיול הזה? אני מבטיח לכם, אפילו המארגן לא יגיע. אף אחד לא בא. אתם יודעים למה?
אין מה לעשות שם. רבותיי, אני קורא לאנשים בוא ללמוד תורה. בוא ליום כיפור, לא יהיה תה, לא, קפה, לא, נס בבוקר, לא. כלום לא יהיה, זה יהיה נס שאתה תקום בבוקר, זה יהיה נס. ואתה תגיע לתפילה ותעמוד כל יום על הרגליים ואתה תתפלל, ואתה תצא בלילה. וואו, איזה שעגות תפילת נעילה, איזה כוח כבר, איזה שער הרב נתן, נראים את כולם באגב, מה זה? זה אתה לבעלות את כל הלילה. אתה צריך כל מיני אביזרים כדי להיות שמח. השמחה היא חיצונית. אתה היית יכול לבוא למקום של תורה, לראות בני תורה איך הם רוקדים בחתונות. איזה ריקודים, איזה. איפה זה הכוח הזה? הם לא שותים אלכוהול. אין שם באולמות האלה אלכוהול. הם לא שותים בתורות, הם רוקדים, עפים באוויר. אני לפעמים מגיע לחתונות של תלמידים שלי, אז יש שם גם הרבה חבר'ה חילונים, אז אני מקים אותם לרקוד. הרב, בחילה, אני לא יכול לרקוד, למה? אני סחי. מה זאת אומרת? אני חייב, איך אפשר לרקוד בלי לשתות? לא מסתכל כל אלה, כולם פה רוקדים בלי לשתות. אמרתי להם, אתה שותה, זה לא אתה רוקד, זה בקבוק רוקד, תרקוד אתה. מה אתה רוקד? שאתה צריך למלא את הראש שלך במשהו כדי לעשות משהו? רבותיי, כשאנחנו נבין, התורה היא זו שמרימה את האדם. התורה היא זו שנושאת את האדם. התורה היא זו שנותנת לאדם לשמוח מכל דבר, לדעת להעריך כל דבר שיש בבריאה. את האוויר שאני נושם, את הראייה שאני רואה, את השמיעה שאני שומע ציוץ הציפורים, שום דבר לא מובן מאליו. את זה שאני הולך על הרגליים, זה שקמתי היום בבוקר מהמיטה. כן, הלכו בלילה לישון, מסכנים לא קמו בבוקר. כאלה קמו חצי גוף קם, חצי גוף השאיר והמשיך לישון, מסכנים. קיבלו אירוע מוחי. הלו! מודה אני לפניך מלך, חי וקיים שהחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך, כמה אתה נאמן ריבונו של עולם. הפקדתי אצלך פיקדון, החזרת לי אותו, באיזה צורה נפלאה. איי, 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 רבותיי, אדם שלומד תורה, אדם שמחנך את בניו לתורה, אדם שיודע באמת מהי המתנה הגדולה שקיבלנו בחג השבועות. לא קיבלנו ספר. איך אמר פעם איזה גוי אחד ראה בבית הכנסת שרוקדים בשמחת תורה. אמר, מה זה? אמרו לו שמחת תורה. אמר להם, מה זה? אמר לו, מה ישראל? אמרו לו, עם ישראל רוקד עם הספר. אמרו לו, מה זה הספר הזה? אמרו לו, זה ספר החוקים שלנו. אמר לו, ראיתי בחיים שלי שמישהו בעולם ירקוד עם ספר החוקים של המדינה שלנו. כולם מקללים את ספר החוקים. זה המקום היחידי שמנשקים אותו ומחבקים ורוקדים איתו? אין דברים כאלה. אתה יודע מה כתוב בתורה? אתה רוקד איתה? מות יומת, מות יומת. מה אתה רוקד עם זה? כל מילה שלך, ריבונו של העולם, הכל בפנים, מתחבא ברכה. הכללה היא ברכה, ובזה אני מסיים. הבן איש חי עליו השלום אומר, והפך אדוני אלוהיך לך את הכללה לברכה, כי אהב לך אדוני אלוהיך. אומר הבן איש חי איזה, בפרשת הכללות, מה כתוב שם? כתוב שם שהאנשים, אני לא אגיד את זה בלשון של הפסוק, אני לפני ציבור, ואסור לומר את זה, שכתוב שיוכלו בשר בניהם ובשר בנותיהם בר מינן. אמר הבן איש חי, נו, כתוב שכל דבר הופך לטובה, איך זה יכול להפך לטובה? תקשיבו טוב, בן איש חי, לפני למעלה מ-100 שנה. אומר יבוא דור, הנה הדור שלנו. כשהילד יחזור בתשובה, הבן חזר בתשובה, הבת חזר בתשובה, הבית, הם חוזרים הביתה, ההורים שלהם לא דתיים. אם אומרת לו תאכל, אומר לה, אמא, אני לא אוכל את הבשר הזה. אני לא אוכל בשר הזה. אני צריך השגחה טובה. איזה בשר אתה אוכל? אני רוצה של הרב מחפוז, אני רוצה. מה אתה בבית המוח? טוב, אז אני לא אוכל. מה עושה האבא הזה? אין לו ברירה, הולך קונה בשר של הרב מחפוז, זה של זה, זה של זה, בדצי מוכר. לא, זה אכלתם, שר ביניכם, הבן שאתה אוכל, מה זה, הבת שלך אוכלת, אני לא אוכל את זה, הוא יקנה, תביא את הבשר הזה. אתה רואה בן אדם חילוני, ניגש לקצב, תן לי מה, מה לך בן הרב מחפוז? הוא אומר לו, אדוני, יש לי רק בבית. זה הבן שלי, מה חביר, הוא לא אוכל אם אני לא מביא לו. אז הוא אומר, הנה, תראה, כל דבר יכול לעשות. כל בכל מכל כל, נהפך לטובה. והפך אדומה אלוהיך לך את הכללה לברכה, כי אהב לך אדומה אלוהיך. ואתם הדברכים באדומה אלוהיכם, חיים כולכם היום. רבותיי, תורה, גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה. זה הפרק האחרון שנקרא השבת בפרקי אבות, פרק שישי. רבי מאיר אומר, כל העוסק בתורה זוכה לדברים הרבה. וזה הזכות שלנו, שבתוך התורה הזאת, רבותיי, תורה נותנת חיים, נותנת לאדם, חיקור דין נותנת לו חיים מאושרים וחוכמה בינה ודעת. יהי רצון שבאמת נזכה לעלות בתורה וביראת שמיים גבוהה, נזכה לקבל תורה מחדש בלי שום זכר של אונס כלל ועיקר, נזכה לעלות ולהתעלות
להעלות את עצמנו ואת העולם עימנו. נזכה שבזכות התורה הקדושה ברוא עולם יאמר די לצרותינו. שלח לנו משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן ואמן, חזקו וימצאו.